ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. מה הם אמרו? מה אמרה פרשת מגדל בבל? בעצם מדגישים חלק מהפרשנים, התורה בכוונה לא דיברה על התוכן. היא דיברה על עצם הסכנה הגדולה של שפה אחת ודברים אחדים. האתיקה של האחדות היא מאוד מורכבת. אחדות שייכת אצלנו, למילים הטובות. שנהיה מאוחדים, שלא נריב, שלא נהיה בעלי מחלוקת. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה ליחדה. אבל לאחדות יכולות להיות שתי תהומות שאורבות לה. האחת, מי בפנים ומי בחוץ. ישאל כל אחד את עצמו, כשהוא אומר אנחנו, למי הוא מתכוון, ואת מי הוא ישאר בחוץ. ואז יתברר לו שהרבה פעמים האחדות היא סוג מסוים של כוח, של אלימות, של הדרה, ושכחת כל מי שקשור וכל מי שיכול להיות מחובר. הסכנה השנייה שבה כנראה בעיקר עוסקת פרשת מגדל בבל, היא באיזה מחיר. כמה רמיסה, כמה עוצמה, כמה השתקה, כמה מניעת זכות הדיבור, זכות המחשבה האחרת, יכולה לעשות החתירה לאחדות. החתירה לאחדות יכולה, אם כן, להיות רוויה בכשלים אתיים, בין כאשר היא שוכחת את כל השקופים, בין כאשר למען האחדות היא טובעת, היא מיישרת קו, היא מכניסה מסגרת, היא ממקצעת, היא שמה סרגל, עמת בניין, שכולם צריכים להתיישר לאורה. ואז יש גם פגיעה אתית בבני האדם הנפגעים מתוך החיתוכים החדים והקשים האלה, אבל לא פחות מתוך נפגעת יכולתה של החברה עצמה. לבחון רעיונות חדשים, לחשוב מחוץ לקופסה, לערער על נקודות הנחה קיימות, כדי שהן תפננה את מקונן למקומות יותר עמוקים, יותר מדויקים, יותר מכוונים. אשר על כן, כמו כל דבר, אנחנו מאוד רוצים את האחדות. יש בה עוצמה שאין כדוגמתה, ואנחנו חותרים למי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אבל כמו כל דבר, תמיד צריך לבחון גם את סוגיית האחדות בעיניים אתיות. שבת שלום.